שלום עלי? ישי. ישי מה? צנעני. ישי, אתה בעל קיוסק כאן במרכז העיר ליד השוק, ואני רואה שהאווירה פה על הפנים. אווירת יום כיפור. מה זה אומר? שביתה כללית, החוף שקט מדי. כמה לקוחות עוברים פה? בודדים. בודדים ביותר, ממש. זה קשה להתקיים ככה. מאוד קשה. מזל שהפיקוח היום והשיטור העירוני קצת בהפסקה. הקלו עליכם. קצת, כן. כי אם זה גם היה, אז בכלל הייתה בעיה. אז אתה לא מרגיש את אווירת הבחירות כאן בעיר? הייתי נשאר בבית יותר טוב. תאמין לי, אה? ממש ככה.